הרצאה שנייה של יעל סגב. יעל סיימה תואר שני בהצטיינות במחלקה ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית. ומאמרה שאותו אני לא אקריא כי אני לא יודעת איך אומרים אותו, פורסם ברבעון ההיסטורי זמנים בשנת 2014. אצלנו במחלקה היא מלגאית נשיא וכותבת את עבודת הדוקטורט בהנחיית לריסה רמניק וניסים לאון בנושא זרות אינטימית, חציית גבולות אתנו-לאומיים בסיפור המתנדבים הסקנדינבים בקיבוצים. היא תדבר על נושא שעולה מתוך עבודת ה-MA שלה, נכון? גיא רפורט, אלימות, צבא וגבריות בחברה הטורקית. תודה רבה. אז אני אעשה ספוילר, גיי רפורט, זה בעצם דוח שנעשה לפטור משירות צבאי על עקב הומוסקסואליות. ובטורקית, למי שלא יודע, מה שרשום פה על המצגת, זה כמה חיילים עם גיי רפורט יש בצבא הטורקי, ומה מספר החיילים שאינם מתאימים לשירות צבאי עקב הומוסקסואליות. ב-15 הדקות הבאות, אני רוצה להציג בפניכם ממצא אחד שנחשפתי לה בעבודת השדה שקיימתי בין השנים 2010, ל-2011, כחלק ממחקר התזה לתואר שני. אמנם זהו לא הממצא המרכזי של המחקר, אבל בגלל שהנושא היום הוא אלימות, מצאתי לנכון להציג אותו בפניכם. במסגרת המחקר ראיינתי כ-11 נשים מן הקהילה ההומוסקסואלית, ה-MTF, שזה male to female, בין השאר גם במרכזי הכוונה לזנות הרחוב. זנות הרחוב בטורקיה היא נשלטת ברובה המכריע על ידי זונות טרנסקסואליות. מדובר ברעיונות פתוחים שעסקו בחייהן של אותה נשים בטורקיה, לאור המעבר המגדרי שלהן ולאור שינוי מקומן בטווחים שבין גבריות לנשיות. חלקן שיתפו אותי בסיבות בשלן בחרו לשרת בצבא, למרות שהייתה להן אפשרות לקבל פטור משירות צבאי על רקע הומוסקסואלי או טרנסקסואלי. במהלך המחקר השתתפתי גם באירועים שונים מטעם הקהילה הלהט"בית הטורקית, בסיום שניהם מצעדי גאווה של 2010 ו-2011 ומצעד הגאווה הגדול של 2013 שהשתתפו בו למעלה מ-100,000 איש. בתקופה הזאת היו את המהומות של גזי פארק, והקהילה הגיעה לקחה בהם מקום מאוד מאוד מרכזי. שאלת המחקר שהוציא אותי לשדה הייתה אם לנורמות המגדר האוסמניות המסורתיות יש השפעה כלשהי על המרחבים החברתיים הפתוחים והסגורים בפני הקהילה הטרנסקסואלית, ה-M2F היום. שאלה הזו המשיכה במידה רבה את קו מחקרם של סבא מחמוד, שלצערנו הרב נפטרה בשבוע שעבר, וטלאל אסד, שטענו כי לא ניתן לחקור את החברות המזרח תיכוניות באמצעות מערכות אפיסטימולוגיות שנוצרו בעולם ובחברות המערביות בלבד. תופעות חברתיות ומגדריות הנטועות הקשר, היסטוריה ומקום, כפי שאני אדגים בהמשך, ולכן הן מתכתבות עם מבנה, פעולה וסוכנות באופנים לוקליים ובאופנים גלובליים כאחד. מכאן שהבחירה שלי בעבודה אתנוגרפית הייתה הגיונית לאור האופן בו רציתי לדון ביחסים המקומיים שבין מגדר, חברה, זמן ומרחב באיסטנבול. כאמור, היום אני אציג בפניכם חלק קטן מממצאי המחקר, ממצאים העוסקים בשירות הצבאי. אני אטען כי זירה זו, למעט אותה זירה ברורה של הפעלת אלימות וכוח מצד המדינה, מעבר הלכה למעשה אחת מלזירות החברתיות, המכילות בתוכן גם את נורמת המגדר הטורקיות המסורתיות. אם כן, מה היה קיים בחברה האוסמנית שהיה כל כך שונה מנורמת המגדר המערביות המקורות לנו היום? מבלי להיכנס לפירוט רב מדי, מבני המגדר בחברה האוסמנית היו מרובים ולא בינאריים. כלומר, בעלי טווח מגדרי רחב יותר מהחלוקה בין זכר לנקבה מוכרת לנו. המגדר נתפס כמזין משתנה ותלוי במידה רבה במשתנים חיצוניים ופנימיים כאחד, המבוססים על עקרונות הרפואה הגלנית. למגדרים שונים היו תפקידים חברתיים שונים ונראות שונה במרחב החברתי והציבורי. אני מבקשת להתעכב על המעבר המגדרי המיני שבין נערות זכרית פסיבית לגבריות פעילה, המסומנת עם צמיחת שיער הגוף, שכן היא חשובה להמשך הדיון שלנו על הגיי רפורט. מבחינת תפקיד המגדרי המיני, מעבר זה מסמן את המפנה שבין הפסיביות המינית הגברית הנחדרת לאקטיביות המינית הגברית הבועלת. גברים בוגרים המגלחים את שיער גופם ופניהם כדי להיות פסיביים במשגל או להתאפס כנערים, קונו אובנה או בטורקית מודרנית איבנה. תא מיני זה נתפס כחורג ומאתגר את דפוסי המגדר המקובלים של החברה האוסמנית. עם זאת, נטייה זו נתפסה יותר ככישלון פיזיולוגי במעבר המגדרי שבין נערות לבגרות, ולא כבחירה מודעת.
היא טופלה לעתים באמצעים כירוגיים ורפואיים שונים, אך ללא הצלחה, כפי שמתואר במחקרו של דרור זאבי, Producing Desire, על מגדר בחברה העות'מאנית. רפורמת התנזימת הסולטנית בתקופתו של עבד אל-מג'יד הראשון, איבדה נקודת מפנה ראשונה בניסיונות להפיכתה של טורקיה למדינה מערבית מודרנית. סדרת הסוכנים האימפריאליים המערבים ששהו בטורקיה סייעו לעצב את המדינה העות'מאנית במודל של מדינה מערבית. הם עשו זאת בסיוע מומחים טורקיים מקומיים שלמדו במוסדות להשכלה גבוהה במערב. שינויים ציבוריים ופוליטיים רבים נעשו במרחב העות'מאני, שקצרה היריעה מלהרחיב עליהם בהרצאה הזו. אחד השינויים המהותיים התמקד במאמצים של מומחים מן המערב לדחות את המודל המגדר המקומי שביניהם נתפס סוטה ומעוות, ולכונן תחתיו באמצעים תרבותיים שונים דפוס מגדר מערבי בינארי. להלן תיאורו של המשפטן אחמד ג'בדת פשע את המרחב הציבורי באיסטנבול בשנת 1850. עם התרבותן של הנשים המאהבות פחת מספרם של הנערים הנאהבים, וסדומיות נראתה כאילו נמחתה מעל פני האדמה. מאז האהבה הידועה ליחסים עם נערים צעירים של איסטנבול הוסתה לעבר הנשים, לאור חוסר ההסכמה מצידם של זרים. אפילו עלי פשע נאלץ שלא מרצון להסיר את נטיותיו פדרסטיות, רוח שינוי זו כופפה אפילו אותו. כפי שמתאר זאת, מישל פוקו בספרו תולדות המיניות, הולדת הומוסקסואל כדמות פתולוגית נעשתה במאה ה-19, במהלך בניית מדינת הלאום במערב. אנו למדים שבטורקיה בשנת 1850, בהשפעה מערבית, הפך משכב הזכר למעשה לא לגיטימי ויש שיגידו אף לא חוקי. זאת על אף שעד היום אין חקיקה מפורשת האוסרת על כל סוג של משכב זכר בטורקיה בימינו אנו. כן, נשאלת השאלה, האם ההגדרה המוסדית של הומוסקסואלית בטורקיה כיום זהה להגדרה המערבית המוכרת לנו? באמצעות הדיון בגיי רפורט היום ובשירות הצבאי, אני אנסה להוכיח שאכן קיים שוני בין השניים. החל מ-1919 קיים חוק שירות צבאי חובה בין שנתיים, החל על כל גבר טורקי בין הגילאים 20 עד 40. אם יכולה להיות גם דחייה של השירות הזה מסיבות של מקצוע או רפואיות שהן זמניות. תקנה 19291 מאפשרת מתן פטור משירות על רקע בעיות רפואיות ונפשיות מוכחות. בנוסף, מוקצת אפשרות נפרדת לפטור משירות צבאי יחידים המצהירים על עצמם כהומוסקסואלים. לשם כך עליהם לעמוד עם הוריהם בפני ועדה בדיקה רפואית, ועדת בדיקה פסיכיאטרית מטעם רשויות הצבא הטורקי. הוועדה הרפואית מבצעת בדיקות רקטליות לבדיקת פעילות הומוסקסואלית, ובוחנת תמונות וסרטי וידאו שמביא המועמד בהם הוא מקיים משגל הומוסקסואלי בתפקיד הפסיבי בלבד עם גברים שונים. במקביל, עובר המועמד לפטור על רקע הומוסקסואלי רעיון בוועדה המורכבת ממספר פסיכיאטרים, הקובעים האם המועמד כשיר לשרת לצד גברים אחרים. במידה וחברי הוועדה אכן משתכנעים שהמועמד הוא הומוסקסואל, קרי גבר השוכב עם גברים אחרים בתפקיד הפסיבי, מקבל אותו מועמד מסמך חוקי שנקרא גיי רפורט או פמבט הזכרה. פמבט הזכרה זה בעצם מסמך ורוד. זה הגיי רפורט. את הגיי רפורט הוא מחויב, הרזולוציה לא כל כך טובה. את הגיי רפורט הוא מחויב לשאת בצמוד לתעודת הזהות שלו בחייו האזרחים עד לגיל 40. לפי החוק הטורקי, גבר טורקי שלא שירת בצבא אינו יכול לעסוק במשרות ממשלתיות לרבות במקצועות של הוראה וחינוך. חוק החל מן הסתם גם על מחזיקי הגיי רפורט. כפי שתואר בדוחות הייחודיים שמבצע הארגון אמנסטי בכל שנה בקרב קהילת הלהט"ב הטורקית, לעתים, בזמן החתימה על חוזים משפטיים, נאלץ בעל תעודת הגיי רפורט להציגה. חשוב להדגיש שבעת המודרנית בטורקיה, גבר המקיים קשרים מיניים עם גברים ומשמש בתפקיד האקטיבי, איננו נושא את התיוג ההומוסקסואלי, ולא נדרש לעמוד בפני ועדה, בעוד שדמותו של האיבנה הפסיבי לכאורה עלולה להתאפס כן ככזאת. על השאלה כיצד גברים בטורקיה מבטאים את טעמם המיני באופן אקטיבי עם גברים אחרים, מבלי שיתפסו בעיני עצמם או בעיני החברה והממסד כהומוסקסואלים, לא הנה בהרצאה הזאת, בשביל זה תצטרכו לבוא להרצאות אחרות. במהלך עבודת השדה שיתפו אותי מרואיינים שונים בבחירתם כן או לא ללכת לשירות הצבאי טרם ביצוע ניתוח לשינוי מין. אני אציג בפניכם רק מעט מהציטוטים, כי פשוט אין לנו זמן. ככה הסביר לי מם, בן 36, גבר המגדיר את עצמו הומוסקסואל לתהליך קבלת הגיי רפורט שלו. אני איבנה כי אני הומוסקסואל מוצהר. הוצאתי את הגיי רפורט כדי לא ללכת לצבא, אבל אני לא באמת רק פסיבי. את יודעת מה זה אומר כאן? שהייתי צריך להוכיח להם בתמונות אינטימיות עם חדירה שאני פסיבי.
מנגד, מספר הרעיונות בטווח מספר מרועיינות אחרות, סליחה, בטווח הגילאים שבין 50 ל-70, כן, הייתה לי מרועיינת ב-74, סיפרו לי שבחרו ללכת לשירות הצבאי טרם ביצוע ניתוח לשינוי מין שעברו. כמובן שהלכתי לשרת בצבא, המחשבות שלי על עצמי לא היו רלוונטיות. כשהגעתי לגיל המתאים, זאת הייתה ההזדמנות שלי לצאת מהבית בצורה מכובדת, להתרחק מבלי באמת לברוח. אני חיכיתי ללכת לצבא, זאת המרואיינת בת 74. אני הרי טורקיה, לא? לשרת בצבא זה כבוד שנשאר איתך תמיד, אתה יכול להסתובב ולומר, אני את החובה שלי עשיתי. ברור שפחדתי ממה שיבוא אחרי שאני אעזוב את הבית, התכוונה בעיקר למה שיקרה לה בשירות הצבאי. אחרי השירות התחילה הנדידה האינסופית שלי. ההשלכות הפוליטיות האלימות של אי הליכה לצבא וקבלת פטור על רקע הומוסקסואליות הן ברורות. הגוף ההומוסקסואלי נחדר שוב ושוב באמצעות מבטם של המומחים החדשים. מטעם המדינה, אלו המקטלגים אותו תחת קטגוריות חדשות ישנות. אלו המגדירות אותו בעת המודרנית כסכנה לביטחון המולדת וכסטייה מסוכנת שיש לנטר ולסמן. הבחירה בשירות צבאי כרוכה גם היא בהפנמה אלימה מאוד וסימבולית עמוקה של מהי אזרחות וגבריות טובה בטורקיה, וברצון לחמוק תחת עיני המקטלגת והמפקחת של המדינה, לפי מיטב המסורת הפוקויאנית שאנחנו מכירים. ואכן ישנם הומוסקסואלים רבים בטורקיה שבוחרים לשרת בצבא ולא מצהירים על עצמם כהומוסקסואלים בפני ועדה צבאית. לטענת החוקר ג'וזף מסד, קשיים אלו של הקהילה הלהט"בית במזרח התיכון, קשורים כיום בניסיון להכיל מערכות מוסכמות מיניות מערביות, זאת אומרת מערכות אפיסטימולוגיות, מיובאות לאורך השנים. ההגדרה המערבית המודרנית של הומוסקסואליות כבני זוג מאותו המין המהווים מודל אלטרנטיבי, יש שיגידו מתחרה למוסד המשפחה ההטרונורמטיבית, שונה מאוד מן ההיסטוריה המגדרית המקומית. במדינות רבות במזרח התיכון ומחוץ לו, משקף זכר נתפס יותר כתא מיני עם טווחים לגיטימיים יותר או פחות, ולא כהגדרה פומבית של הוויה תעני כהומוסקסואל. וכמו הבוספורוס, המעברים בין המקומי והמערבי הם שיוצרים את מציאות החיים של הקהילה ההומוסקסואלית בטורקיה היום. אם לסכם, אני לא רואה את השלטים שלך, אנא. אני אמרת לסיכום, זה בסדר. כן? אם לסכם, זהו, אני אסביר על זה אם תרצו, אם יהיה לי זמן. אם לסכם, בהרצאה הקצרה הזו בחרתי לדון בממצא אחד מתוך עבודת השדה הנרחבת שביצעתי בקרב טרנס-סקסואלים החיים באיסטנבול. דרך הדיון באלימות מגדרית ממוסדת מטעם המדינה, ביקשתי לטעון שישנה חשיבות רבה בהבנת ההקשר המקורי, כאשר אנחנו בוחנים את מרחבי הקבלה והדחייה של קבוצות מגדריות שונות בטורקיה ובכלל בעולם, ואת אופני האלימות הממוסדת המופעלים על קבוצות אלו, במקרה זה באמצעות השירות הצבאי. הבנת האופנים בהם המסורתי והמודרני שזורים זה בזה, בעת המודרנית, בהתהוותן של מדינות שונות, הייתה בעצם קריאתו האחרונה של שמואל נוח אייזנשטט לקהילה הסוציולוגית בספרו ריבוי המודרניות. הבנת תופעות של אלימות ממוסדת או מגדר יכולות להיבחן ברמת המקרו, כתופעות גלובליות, חברתיות משותפות לכלל אנושי. אך בו בעת, הסתכלות כזאת בלבד עלולה לחטוא ולהשטיח את החוויות הפרטיקולריות של יחידים וקהילות, או קבוצות החולקות מרחבי חיים, היסטוריה, שפה וערכים משותפים המעצבים את עולמם. תודה רבה. שתי דקות? אז ככה, הגרפיטי הזה זה מהשכונה שגרתי במהלך העבודת שדה שלי, שנקראת קורטולוש באיסטנבול. ולהפתעתי התגלה לי שהשכונה הזאת גם יש הרבה יהודים שחיים בה, וכשהסתובבתי בעצם, כשבאתי לרעיון קבלה אצל בעלת הבית שלי, שהסתבר שהיא גם יהודיה, ראיתי פתאום מזוזה בכניסה לבית, ששכרתי, אז הדבר הזה הופיע שם, וזה נורא הצחיק אותי, אז צילמתי את זה, כאילו, זה לא בשבילי, אף אחד לא עשה את זה בשבילי, אל תדעו. אוניברס. כן. תודה רבה.